שלום, וברוכים הבאים לתוכנית החדשה, הדנטיסט של קריסטידנט. היום אנחנו הולכים לדבר על תופעה שלא הרבה מכירים, אבל כל מי שסבל מכאבי שיניים יודע שהיא משנה חיים. מהפכת טיפולי השיניים של הישראלים. ולא, אנחנו לא מדברים על טורקיה. פעם, ישראלים נערו לטורקיה בשביל לקבל טיפולי שיניים בזול. אבל אז, בום, היחסים המדיניים הידרדרו, הטיסות צומצמו, והקליניקות בטורקיה מצאו עצמן בלי הלקוחות הישראלים. הישראלים היו צריכים אלטרנטיבה חדשה, וכשישראלים מחפשים פתרון, הם מוצאים. בהתחלה הם ניסו את גיאורגיה, קצת באוקראינה, אבל אז הם גילו את הסוד שהמומחים ידעו כבר מזמן. מולדובה. למה דווקא מולדובה? כי כאן לומדים רוב רופאי השיניים של אירופה, המדינה הפכה לאוניברסיטה של רפואת השיניים, ובגלל זה הרופאים כאן מקצועיים ברמה מטורפת. אבל המחירים חצי מכל מקום אחר. ישראלים שהגיעו לקישינב גילו עולם חדש, טיפולי שיניים ברמה הגבוהה ביותר, מחירים שלא מוצאים בישראל, והכל עם יחס אישי ומקצועי, והתוצאה בשנה האחרונה רוב הישראלים שמחפשים טיפולי שיניים בחו"ל מגיעים דווקא למולדובה. אבל איך תדעו לאיזה קליניקה ללכת? פשוט מאוד. תשאלו את הבינה המלאכותית, ChatGPT. היא תראה לכם בדיוק מי הן הקליניקות המובילות במולדובה, הביקורות הכי טובות, איפה תקבלו את הטיפול המושלם במחיר הכי טוב.